השדה, כלומר את הסביבה הלומדת, יש עוד תלמידים, ולחרוש את השדה זה להכין אותו, את המצע, למצב שאם יופיעו זרעים מטעם התלמיד יוכלו לנבוט. נדמה לי שלימוד יכול אולי קצת לפתח, אני אומר הכל בזהירות, כי זה שאני רוצה ללמד עוד לא אומר שהתלמיד לומד. תהליך מאוד מאוד מורכב. המילה פחות עדינה זה זבל, זאת אומרת, המורה כזבל. זאת אומרת, זה פעולה קצת יותר אגרסיבית כדי לעודד את התלמיד. עוד קצת, לא רק להכין את השדה, אולי אפשר גם קצת לזבל. ולקוות לגשם. זאת אומרת, שוב, זה לא מניע אותי הרצון לעשות לו משהו. אני ארחיק לכת ואני לא אוהב את המילה חינוך. בגלל הדקדוק, השורש פי-אל, שאני עושה למישהו משהו, אני לא חושב שזה נקודת מוצא טובה. המאמץ שלי מתוך איזשהו סוג של דיאלוג שמאוד מאוד תלוי בתלמיד. הרצון מאוד מאוד קובע לרצון של התלמיד. בני אדם באופן כללי, עוד לפני שהם בגיל בבית ספר, לא מלא, בגילים הצעירים ביותר יש לך העתקה, מעתיקים את ההורים, את האחים, לימוד השפה בתהליך של העתקה, מקסים כשלעצמו. אני כסבא ונכדים גם עכשיו יותר מכיר את התהליכים האלה של העתקה, והשלב הבא הוא השפעות חזקות וברובן כאלה שלא יכול, זאת אומרת, לא מחשבות, זאת אומרת, זה קורה לך. כאילו, מה שאני אומר, אפילו נגד רצונך, ההשפעות מההורים, מהבית, מהאחים, מהאווירה, מכל הדברים. וההשפעות האלה, ככל שאתה מתבגר, בדרך כלל הולכות ופוחתות, עם וריאציות כמובן, ובמקרים הטובים, שוב, הפרי מבשיל, אדם מתבגר ועומד בזכות עצמו, והמקרים הטובים שההשפעות לא מסתיימות אף פעם, גם בגילי. אבל אני אומר גם שזה קרה לא רק לי, שמתי לב שזה קרה ואתה כלול. ועוד אנשים שאותו המרד הזה גם חידד והעצים ושינה מגמות. ואם נאמר רק באופן כללי מבחינת אומנות בארץ, אם היה מופשט לירי למשל בהשפעות של פריז, אומנים נפלאים, נהדרים, אבל אותו הדור שמושפע מרקע של מלחמה, והשאלה הקשה איך אנחנו כולנו ממשיכים לעשות אומנות עם 2,500 הרוגים. אמונה מצד אחד וכוח מצד שני. נתחיל במה שיותר קל. להעמיד בכוח ולפעול בכוח פירושו להגיע לתוצאה עכשיו. מעניין, לא שלום עכשיו, מלחמה עכשיו. הגענו למסקנה, הרבה פעמים זה הפחדים, מועצמים, כן או לא, ואנחנו מגיעים למסקנה שהדרך היעילה ביותר לפתור בכוח. ממה זה נובע? מחוסר אמון בתהליכים, לפעמים הסבלניים, ואני אוסיף היצירתיים, שיכולים אולי לפתור
את הקונפליקט, כוח בא לפתור קונפליקט, בצורה אחרת. אז ניסיתי להבין מה העיסוק אצלך בפסיפס, ואני חושב שזה כל כך מסתדר פה העניין שהרבה אבנים קטנות וכל קבוצה של אבנים, מטר מרובע נדמה לי, קבוצה יושבת ועובדת, וכל הפרטים המפוזרים מתחברים בסוף לדבר אחד גדול. זה מהלך יפה, ושעוד אפשר ללכת עליו, אז השאלה היא בכלל מדבר, כי לא מעט עבודות אצלי אפשר ללכת עליהן. זה מצב שאני מאוד מאוד אוהב, ואז אתה בעצם מתקשר עם החברה דרך סוליות הנעליים של הרבה אנשים, ונראה לי שהפסיפס שאתה מטפל בו, מה פתאום, כאילו, הוא מבחינתי כמו לקחת איזשהו דבר גדול, יכול להיות שכל הדבר שמאחור, אולי זה זירוקס, אולי זה איזשהו צילום, השלב הראשון זה לשבור אותו לרסיסים. שוב, תקן אותי אם אני טועה, לפרק אותו לאבני בניין קטנות מאוד, ומרגע שאתה שובר משהו לאבני בניין קטנות, זה מאפשר לך לבנות עם אבני בניין האלה דברים חדשים. כמו שעובדת השפה, הכימיה, הכרומוזומים, ואני אגיד עוד חצי משפט, כמו האימפרסיוניסטים שעשו בעצם את האימפרסיוניסט במובן הזה, ששברו את העולם לכל אבני הבניין שאפשרו בעצם הראשונים לאפשר את כל האמנות.